ערב טוב לכם, מה שלומך מיקי? בסדר, חג שמח. חג שמח. בוא ניגש לעניינים שלשמם התכנסנו היום. עופר עיני הוא נחשב ליושב ראש הסתדרות חזק במיוחד. תחקיר המקור מצביע על מה שנראה כמו ערבוב לכאורה בין הנהגת ההסתדרות לחייו האישיים. אחיו של עיני מכהן במשכורת מכובדת כמזכיר עשייה של עיני. עיני עצמו גר בדירה שקנתה ההסתדרות שגם משלמת את חשבונותיה. ובת זוגו של עיני מכהנת תחתיו ובזכותו בתפקיד בכיר, מנכ"ל רשת החינוך עמל. אתה רביב, צללת לתוך רשת עמל, רשת חינוך של כ-35,000 תלמידים, רשת אותה מנהלת עכשיו כאמור בת זוגו של עיני. ואתה גם מגלה מתי יתערב עיני בניהול הרשת ולצורך מה. הנה התחקיר. תמשיכו להיות ביחד, ארגון אחד, עובדים שמחבקים אחד את השני ושומרים אחד על השני. שיהיה לכם בהצלחה במאבק, בהצלחה לנו. עופר עיני מושל בהסתדרות בראש סיעה עצמאית בשם עוגן. בתחילת דצמבר יצאה הסיעה לסוף שבוע כיפי במלון בים המלח. תחקירן ששלחנו למקום צילם את התמונות הללו. לאחר שעזב, עלה יושב ראש למה שהפך לשיא הערב. עיני שר מעל הבמה שירי אהבה, תוך שהוא מקדיש אותם בפומבי לבת זוגו, שנכחה במקום, מנכ"ל רשת עמל רביד דום. אל תזלזלו בחשיבות הרגע. אחרי זמן רב שהיחסים היו עמוק בארון, אחרי החשות רמות ואיומי תביעה, עיני יודע בכך שדום היא לא סתם מקורבת. זה נשמע כמו סיפור רכילות, אבל ממש לא. רשת החינוך עמל היא הבת החשובה והמכובדת של ההסתדרות הכללית. היא נוסדה ב-1928 ופרוסה היום על כל הארץ בכמעט 90 מוסדות שונים, בהם לומדים למעלה מ-35,000 תלמידים. להסתדרות יש הרבה מאוד ארגונים וחברות. אי אפשר לצפות מיושב ראש ההסתדרות שידע מה קורה בכל אחד מהתאגידים הללו. מצד שני, תחקיר המקור מגלה שבאותם מקרים בהם עיני ולשכתו התערבו במה שקורה בתוך רשת החינוך עמל, קשה לומר שהאינטרסים החינוכיים עמדו בראש מעייניהם. רוצה באמת לשנות את המציאות שלך? זהו יצחק כהן צדק, פעיל הסתדרות ותיק. כהן צדק, או קצי כפי שכולם מכנים אותו, הוא מקורב לעופר עיני ובעיקר לאחיו, עזרא. מנכ"ל רשת עמל באותה תקופה הוא מינוי של עיני, אדם בשם שמעון כהן, בכיר ברשות המיסים לשעבר, ששם גם הכיר את עיני. בתחילת 2008 הפעיל עיני לחץ על כהן למצוא לקצי תפקיד. מצאו לו. הוא היה אמור להקים מערך קורסים למבוגרים של עמל באזור באר שבע, למרות שכבר היה מישהו אחר שטיפל ודי בהצלחה באותה משימה. הנה מכתב ששלח רוני פרץ, יושב ראש הוועד הארצי של עובדי המנהל, למנכ"ל רשת עמל. בימים האחרונים נקלט עובד בתפקיד מנהל מכללת עמל הישגים בבאר שבע, וזאת ללא מכרז. הוא מצנח לתפקיד על פי הוראה של יושב ראש ההסתדרות מר עופר עיני. אתה יודע מה הוא עשה כל 3 שנים כמעט שהיה בעמל? הוא לא עשה כלום. המכתב לא עזר, קצי נכנס לתפקיד. מה הוא עשה בו? שאלה טובה. לפי עדויות שונות שהגיעו לידינו, קצי היה מעשית מובטל מהעבודה. אבל זה לא הפריע לו לנסוע ברכב על חשבון עמל, לקבל משכורת נאה ומשרד. אני ניהלתי מכללה, אמרו לי להקצות חדר לזה, הקצתי את החדר ובזה הסתיים תפקידי. אני עשיתי משרד והעשיתי יותר בזה, מתוך ההבנה שמחזירים לי את הכסף כדי. אתה הייתי צריך לממן את זה ולא קיבלתי חזרה את הכסף. זה לא כסף של אבא שלי, זה כסף של זה, אתה מבין? שוב ושוב ניסו גורמים ברשת ומנכ"ל הרשת להפסיק את הסידור המוזר. ב-25 במרץ כתב הבוס שלו, הנחה בגירעון של 101,000 שקלים, וזאת עקב היעדר פעילות פתיחת קורסים. 4 חודשים לאחר מכן עוד מכתב. המכללה בהפסד של 200,000 שקלים. מאחר ומזה זמן רב הטיפול בהפסקת עבודתו של קצי לא הסתיים, הרי שההפסד ילך ויגדל. בדיווחי הרשת נאמר בזמנים שונים, מומלץ לסגירה. צפי הכנסות 0. בסופו של דבר, אחרי כמעט 3 שנים של עבודה, הופסקה עבודתו של קצי. לעמל זה עלה קרוב ל-800,000 שקלים. מה שתיארו לי זה שהתפקיד הזה היה בעצם די פיקטיבי ואתה לא באמת עבדת שמה, וברשת שילמה לך בשנתיים וחצי 736,000 שקלים עלות שכר. זה לא נכון. אז מה עשית שמה? צריכים לפתח ולשלוח עוד שלוחה לגבי קורסים למכללה. יש מכללות בכל הארץ, אז חשבנו להרחיב את זה. זו הייתה הכוונה. מי שלא הלך, לא הלך. אבל לא הלך במשך 2.5 שנים. היו קורסים. כי אני דיברתי שם עם האנשים, עם יעקב אילמן ואחרים,
הבנתי שבעצם אתה היית אמור להיות כאילו מנהל מחוז דרום, וזה לא עבד בכלל, ובעצם... נכון, לא עבד, אז הפסקנו את זה, כן. אבל 2.5 עד שהפסקתם. אמרו לי שבגלל שיש לך קשרים מאוד טובים עם האח של עופר, אז קיבלת את התפקיד הזה, ושמנכ"ל הרשת בכלל לא רצה. גם את הקשרים, אני את עופר במידה מסוימת פה בבאר שבע, כראש ועד עובדי מס הכנסה כאן, אחר כך אני הייתי כאן יושב-ראש ההסתדרות במרחב הדרום. אז מכאן הקשר שלי איתו. דברים אחים, עם אחיו גם עם האח השלישי. אני מכיר כל באר שבע, אני מכיר. אבל תגיד, קצי, זה נכון שעופר חייב לך על תחילת הקריירה שלו או משהו? כי אמרו לי שאתה אמרת שהוא חייב לך הרבה. לא, מה זלזלתי לו. בגלל החברות שלנו, ואתה רץ לבחירות להיות יושב ראש הארגון העובדים בערוץ 10, אז אני אעזור לך, כי אנחנו חברים. בתחילת 2009 רצה אותו מנכ"ל רשת עמל, שמעון כהן, לשפר את תדמית הרשת. לשכת עיני שיתחה לכהן משרד פרסום שיבצע את העבודה. משרד הפרסום GPS הוא חברת בת של אדלר חומסקי, אחד ממשרדי הפרסום הגדולים במשק. לא במקרה נבחר משרד הפרסום הזה. הדמויות הדומיננטיות בו הם דודי ברמן, יועץ פוליטי ותיק שצמח בעבודה, ומודי פרי, פרסומאי. GPS הוא אותו משרד פרסום שביצע את הקמפיין לבחירתו של עיני לראשות ההסתדרות. ואכן, רשת עמל מתקשרת בחוזה עם GPS, לא לפני שמשרד הפרסום עורך מצגת שבה הוא מציג את הקמפיין ליושב ראש ההסתדרות, עופר עיני, שאף מברך על הקמפיין. אחרי הישיבה ההיא, GPS השיקו קמפיין מיתוג. עברתי לבית הספר הרב-תחומי. גם אני ברב-תחומי. חלק מבתי הספר של עמל שינו את שמם למרכז הרב-תחומי. הקמפיין הזה ושירותי משרד הפרסום בכלל עלו לעמל 2.5 מיליון שקלים. פרסומאי שהראינו לו את פירוט הפרסומות של הקמפיין, העריך ש-GPS גרפו כ-600-700 אלף שקלים מהעבודה הזאת. תופסים את הלימודים אחרת. גורמים ברשת עמל התייחסו בשיחות איתנו לקמפיין כאל בזבוז כסף. עובדה שכתוצאה מהקמפיין לא גדל מספר התלמידים ברשת, אומרים אותם גורמים. ב-GPS מודים שצריך הרבה יותר כסף כדי לעשות מיתוג מחדש. אבל אנחנו אומרים שם, עשינו עבודה מקצועית וקיבלנו את העבודה ביושר. עברתי לבית הספר הרב-תחומי. בחרתי ללמוד מחול ופיזיקה. מגניב, תרשום. גם אני ברב-תחומי. תרשום. תחת המנכ"ל המקורב הקודם קרה בעמל עוד משהו חריג. בספטמבר 2009 נכנסו לרשת 2 בתי ספר של בנות חרדיות, עטרת רחל בבני ברק ועטרת חן בירושלים. מייסדת הסמינרים הללו היא ציפי ישי, אשתו של יושב ראש ש"ס. ישי היא הפטרונית של בתי הספר, כמו גם של בתי ספר נוספים ששייכים לרשתות חינוך אחרות. ישי גם עומדת בקשר עם משרדי הממשלה בקשר לבתי הספר, והצליחה להוציא למשל תקצוב מיטיב במשרד החינוך. מצד שני, היא לא נושאת בתפקיד חינוכי בתוך בתי הספר, שלכל אחד מהם יש מנהלת. המנהלת בבני ברק למשל, צביה בוכריס, אמרה לנו, מדובר בצדקת. היא מגיעה הרבה פעמים לבית הספר, עובדת קשה, מדברת עם המורות והתלמידות. המנהלת הוסיפה בתשובה לשאלותינו, שאני לא חושבת שהיא מקבלת כסף על זה, ואין לה מועדים קבועים בהם מבאה. אפשר לשאול אותך איזושהי שאלה קטנה? העבודה של גברת ישי מול משרדי הממשלה יכולה להיראות בכל מיני צורות. מצד אחד, פעילות לגיטימית למען בתי הספר שלה. מצד שני, כשמדובר ברעייתו של שר הפנים וסגן ראש הממשלה, יש כאן גם מקום לשאלות. כך או כך, גברת ישי מקבלת מרשת עמל 13,000 שקלים בחודש. בנוסף, יש לה עוזרת במשכורת של 5,000 שקלים. הכסף מגיע מתקציב 2 בתי הספר הללו. האם החוזה הזה לא נובע מכך שאת אשתו של יושב ראש ש"ס? ממש אין שום קשר, ואני הייתי גם, ויש לי בית ספר בבאר שבע שהוא מרשת עתיד, וממש שום קשר. אני הייתי ברשת עמל, הייתי במכללה למנהל, ואחר כך גם הייתי בעתיד. זאת אומרת, אין לזה שום קשר, ממש לא היה גם שום היכרות. הרי לא היה בזמנו את שמעון כהן, שזה גם לא היה בכלל בקשר. לא ידעתי מי נגד מי ומי נגד. אני הלכתי כי ראיתי לנכון שאני צריכה לעבור לרשת הזו בלי שום קשר. וגם ברשת עתיד יש לך הסדר דומה? נכון. החוזה של ציפי ישי שנוי במחלוקת בתוך רשת עמל. גורמים בעמל אמרו לנו שאין מקבילה ברשת לעמדה בה נמצאת גברת ישי, גם לא בבתי ספר חרדים אחרים. הרשת לא נוהגת לשלם למי שאינו עובד בבית הספר, ובטח לא לעוזר שלו, אומרים שם.
חשוב להדגיש, הסיפור הזה פחות קשור לעופר עיני. הוא לא יזם את החוזה הזה, אבל כן עודכן לגביו. גם השר ישי מכיר את ההסדר, הוא אפילו פגש בנושא הזה את מנכ"ל עמל. במהלך השנים הועלו בתוך עמל מספר פעמים סימני שאלה סביב החוזה הזה, כולל בתקופה האחרונה, אבל החוזה לא שונה. בינואר השנה החליף עיני את מנכ"ל עמל. הוא החליט למנות לתפקיד את ראש לשכתו רביד דום בהליך מהיר. מתקשר אליי המנכ"ל הקודם, שהוא היה באמת בחור מצוין, והיה פשוט תענוג לעבוד איתו, אני מקווה שגם איתה יהיה ככה. ומודיע לי, אומר, אני עוד שבוע גומר לתפקידי. אמרתי לו, מי מכרז, מה מכרז? אלא אני לא תחליף אותי מישהי בשם רבית או רונית. למה, מה קרה? שתק. בעצם זה שהוא מילא פיו למים, אתה מבין, בדרך כלל צריך להסביר לי למה, מה קרה משהו. שתק. אמר לי, מאיר, אני פעם יפגוש אותך ויגיד לך למה. מה הכשיר את דום לתפקיד? היא עורכת דין, אבל בלי רקע חינוכי. בוודאי שאין לה ניסיון בניהול מערכת של 570 מיליון שקלים בשנה. בכירי ההסתדרות ורשת עמל לא ביקשו הסברים למינוי. הם ראו בדום כבר תקופה ארוכה בת זוגו של עיני. עד לפני מספר שבועות, עיני הכחיש את היחסים האינטימיים ביניהם בנחרצות. בתגובה לכתבה הזו נאמר שהיחסים הרומנטיים החלו באוקטובר השנה. אולם תמונות האלו שצולמו ביוזמת אחד מיריביו של עיני ממחישות כי הצהרה זו לא מדויקת. דום ועיני הם גרושים, אין שום מניעה שיבלו בלילה בביתו של עיני, כמו שעולה מהתמונות הללו שצולמו ביולי השנה, או ייסעו ביחד לצימר בצפון, כמו בתמונות הללו שצולמו בספטמבר השנה. אבל התנהגותם שלהם עצמם מגלה מה הבעייתיות בעניין. הסבר, אחרי שעיני ודום הודו ביחסיהם הרומנטיים, התפטרה דום משורה של מועצות מנהלים חשובות. בזכות עיני הייתה דום חברה במרכז הפועל, נעמת, קרן ההשתלמות רעות, הוועד האולימפי, החברה למפעלי כלכלה ותרבות, בנק יהב, בית לסין, והיא גם נציגת ההסתדרות בארגונים בינלאומיים שונים. חברות המועצות המנהלים הללו שווה כוח, מעמד, קשרים. נסו לדמיין אצלכם שר שממנה את בת זוגו לתפקיד חשוב תחתיו. האם זה היה עובר בשקט? בהסתדרות של עופר עיני דיברנו עם לא מעט בכירים בשנים האחרונות, חלקם מקורבים אליו. כולם דיברו על הבעייתיות לכאורה במערכת היחסים בינו לבין רביד דום. אף אחד מהם לא העז להביע את זה בקול. רציתי לדעת אם זה ראוי בעינייך שמישהו מינה אותך לתפקיד הוא בן זוגך. לא היה בן זוגי ואני לא מוכנה בכלל להגיד. לא מוכנה להגיד? את לא חושבת שזה קצת לא ראוי הסוגיה הזאת? רוצה לדבר איתי עכשיו על התחום הטכנולוגי. מדוע את מקצצת בתקציבי? זה לא ראוי, במקביל להתפטרותה של דום, הודיע עיני כי לא יטפל יותר בענייני עמל. אם הם עצמם מסכימים שהדבר הזה, יושב ראש שממנה את בת זוגו, לא יכול לחיות ביחד, איך הם מסבירים את התקופה הארוכה שהם חיו ככה לפני ההודעה? אפשר עוד שאלה? סליחה, אתה מפריע לנו. 10 חודשים דום בתפקיד, זמן קצר יחסית כדי למדוד מנכ"ל. דום טוענת כי נאלצה להתמודד עם מצב כלכלי בעייתי של הרשת. זה קצת סותר את הדרך בה היא נוהגת בכל הקשור אליה ולמקורביה. עם כניסתה לתפקיד, דום דאגה לשיפור שכרה. היא ביקשה וקיבלה העלאה של כמעט 20% למשכורת של 44,000 שקלים. דום מקבלת גם הטבה חריגה. עמל מגלמת עבורה את המס שהיא צריכה לשלם על קרן ההשתלמות שלה. סך הכל עולה דום לרשת למעלה מ-70,000 שקלים לחודש. דום הביא איתה לתפקיד 3 עוזרים שמשכורתם הכוללת כ-50,000 שקלים לחודש. אני לא יכול להגיד שהיא אחראית לגירעון, אבל היא אחראית, כן. נכנסו עובדים, הביאה את המזכירה שזה לפי החוק, הביאה את העוזר מנכ"ל שזה ליאור הזה, אנחנו נחמד, הביאה את עוד מישהי אחת. גם כן יש לה חלק באשמה, זאת אומרת היא לא גרמת הגירעון, אבל במקום להקטין את הגירעון לפי דעתי, אז היא תגדיל אותו הלאה. זה לא יהיה ראוי לזרוק את כל הגירעון של עמל על מנכ"לית שהחלה זה מקרוב לכהן. אולם בתקציב הראשון שהגישה דום לדירקטוריון של עמל, יש עלייה של 2 מיליון שקלים בהוצאות של כוח האדם במטה הרשת. הוצאות עליהן יש לה לכאורה יותר שליטה, וזאת בתקופה בה הרשת מתמודדת כאמור עם קשיים כספיים. לפי הצעת התקציב אגב, השנה תסתיים עם גירעון של יותר מ1,000,000 שקלים רק בהוצאות של מטה הרשת. בתגובה של דום לתחקיר זה מוסבר כי יש לה את כל הכישורים לתפקד כמנכ"ל רשת עמל. בין השאר נאמר שם, מרשתנו מזומנת להרצות בכנסים שונים עתירי מוניטין כדוגמת ועידת כלכליסט לחינוך טכנולוגי.
היא לא ציינה בתגובה שעמל שילמה לכלכליסט כ-60,000 שקלים עבור ההשתתפות בוועידה, היא קיבלה חסות על האירוע, חסות שתמורתה ניתן למנכ"ל עמל לנאום בכנס. בשנת הלימודים הזאת עזבו 5 בתי ספר את רשת עמל. זהו מספר יוצא דופן. עד אז המגמה הייתה הצטרפות בלבד. שנתיים לפני כן הצטרפו 9 בתי ספר לרשת עמל. ראש עיריית נהריה הודיע לא מזמן לרשת שבית הספר בעיר על 2,800 תלמידיו יעזוב את הרשת. גם ראשי עיריות אחרים ביקורתיים. מה הייתה ההתרשמות שלך מההתמצאות שלה, מהידע שלה, מהבקיאות שלה, מהניהול שלה? הרבה מאוד, אני אעשה, אנחנו עושים, אני אעשה. הייתה לי התנגשות מסוימת איתה, בתוך כדי הדיון, זה משהו שהרגיל אותי בשקף והמלל האנרגטי, תדר המשמעות. היה לנו איזה סיכום לגבי השקעה משותפת בעולם הספורט של בית הספר, כי הם לא עומדים פה. זה מה שיש לי איתם. תשמע, אני כבר הפסקתי התקשרות איתם בזמן. אני החלטתי, אני לא יודע מתי הרבית נכנסה לתפקיד, אבל החלטתי במרץ 2011. תשמע, עבדנו יחד, הכנו תוכנית, יש הצלחה, מה הם עושה פתאום? הורידו שעות. אמרתי לה, אני לא אשב איתך על התוכנית של אבא, עד שאתם מחזיקים שעות, אני גמרתי. אני השקעתי, ופתאום רוצה לקצץ לי מצד שלה. אמרתי, זה השקענו, אני לא מבטר לה, בינתיים עוד לא בכל פתוח. חשוב להבהיר, חלק מהכנסות עמל באות מעמלות על ניהול בתי הספר. ככל שיש יותר בתי ספר, יש יותר משאבים לרשת להקים מטה מקצועי חינוכי חזק שמשרת את כולם. אבל זה יהיה לא הוגן להפיל את כל העזיבות על המנכ"לית החדשה. חלק מבתי הספר מן הסתם היו עוזבים ללא קשר לזהות המנכ"לית. לצורך הכנת התחקיר הזה דיברנו עם הרבה מנהלי בתי ספר ברשת עמל וראשי רשויות. שמענו מרובם ביקורת על המנכ"לית החדשה, על מקצועיותה או על יחסי האנוש שלה. אחד סיפר שלקחנו 5 חודשים כדי להגיע איתה לפגישה. אחר, שהוא נסע מאות קילומטרים מהדרום רק כדי לשמוע אותה אומרת, לא קובעת הפגישה מסודרת, תבוא פעם אחרת. אני רק אגיד לך שהיא הרסה את רשת עמל, לא קידמה את זה להרסה, לא מתייחסת לאף אחד. אם היא מותקת מהשטח בכלל, לא מבקרת בית ספר, היא לא יודעת איפה בית ספר שלי נמצא, גם האחרים אותו דבר. אני לביתי בערך 6-7 מנכ"לים, לא היה דבר כזה בכלל. לא היה אחד שהוא מותק מהשטח. לא יודע מה התפקיד שלה בכלל. אפילו ראש העיר ואילי אמר לי, תשמע, בוא נעבור רשת אחרת, תעזוב אותנו מהמנכ"לית. אז עוד סתם, אנחנו לא יכולים לעבוד איתה בכלל. נראה לי שהיא צריכה עוד ללמוד הרבה בנושא הזה של רשת עמל ובית הספר. נמצאים בכרמל פה, כל המנהלים של רשת עמל. ובדיוק על זה דיברנו בבוקר, כי אתה יודע מה, כל העסק הזה התחיל להיות בסוך בפוליט, זה גרוע מאוד. מה, קשה להציג אותה גם, לא יודע, נראה לי שהתפקיד הוא כזה עדיין, כי לא צריך את התפקיד בצורה טובה, אבל הבנתי שיש איזשהו ניגוד אינטרסים בכלל בכל הדבר הזה. העבודה שם לא מצאה חן בעיניי, מבחינה פדגוגית אפילו. אי פעם פגשת אותה? יצא לך לדבר איתה? כן, אנחנו נפגשנו בעיר רק פעמיים. ואיך התרשמת ממנה? לא כל כך. שם המקור היה באמת תותח שם. לפני מספר שבועות העברנו שאילתה לגברת דום. בין השאר שאלנו על כוונת רעת להעביר בית ספר נוסף מרשת עמל. אחרי השאילתה, פגשה דום את ראש המועצה והבטיחה תוספת של 1,000,000 שקלים לבינוי בבית הספר. בית הספר ברעת יישאר. בשאילתה לדום גם כתבנו על כוונת עיריית נהריה לעזוב את הרשת. השבוע נסע דום לנהריה. ראש העירייה, ג'קי סבג, סיפר לנו שדום הסכימה בביקור לכל בקשותיו התקציביות, להן סירבה בעבר לדבריו, וגם נהריה תישאר. בתחילת נובמבר הגיע למשרדה של דום מזכיר מועצת קסר סמיה, מעדי נאסר הדין. השיחה עלתה לטונים גבוהים, לדברי אנשים שנכחו מחוץ למשרד, דום זרקה לעברו אמירה שהוא תפס אותה כאמירה מעליבה. הדין עזב את החדר בסערה וצעק בחוץ, את שוכבת עם עופר עיני. התקשרתי לדין לשאול אותו. תשמע, אני אומר לך, היו דברים בישיבה ואני יצאתי מהישיבה בכעס, אני מאוד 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 מאוכזב. כן, אני יודע, שמעתי שהיו שם מילים קשות, כולל שמישהו מכם צעק לה שהיא שוכבת עם עופר עיני או משהו כזה. יכולים להגיד מה שהם רוצים. הייתה ישיבה ולא הייתה לשביעות רצוננו, אבל לא נאמרו דברים כאלה שהם שוכבים, הם
עופר עיני, ישבנו, נכון, התנהלה ישיבה בכלל לא לעניין, ופשוט היא מתעלפת מסיכומים שהיו עם המנכ"ל הקודם, זה אמת, אבל דברים שנאמרו כאילו אנחנו אמרנו שהיא עם עופר עיני, זה לא היה ולא נברא. נראה לי שהיא לא בכלל, היא לא מכירה ולא בעניינים. לא יכול להיות שכל היישובים וכל בתי הספר שדרך רשת עמל כולם יהיה להם מזגנים חוץ מכיסר הסמיה. למה? בגלל שאנחנו יישוב דרוזי. אפילו לא ידעה שאנחנו יישוב דרוזי. היא אמרה מגזר הערבי, ואני אמרתי לה, אנחנו לא מגזר הערבי, אנחנו מגזר דרוזי. אני לא יודע אם יודעת אפילו מה ההבדל. נראה לי שהיא באמת באה מעולם שלא שייך בכלל לנושא החינוך. עדי ניחיש, אבל מספר אנשים שנכחו מחוץ למשרד אמרו לנו שאלו היו חילופי הדברים. כך או כך, כמה ימים אחרי שהתעניינו בנושא, עיני הודיע סוף סוף רשמית שהיחסים עברו מידידות לחברות. דום מצידה נסעה לקסר סמיה והבטיחה להם לממן את המזגנים. בתגובה לתחקיר הזה שלחה דום מספר מכתבים חיוביים על תפקודה של גורמים שונים, ממנכ"ל משרד החינוך לשעבר, דרך סגנית ראש עיריית דימונה, ראש עיריית צפת וראש המועצה בערערה. האם ייתכן שאנחנו נפלנו רק על הממורמרים? התחושה שלנו היא שלא, אבל כאמור זה יהיה לא הוגן להגיע לשיפוט חד לגבי כהונה שנמשכת בסך הכל 10 חודשים. ועכשיו תשמעו סיפור על מקורב נוסף. רביד דום הכירה ליושב ראש ההסתדרות לפני מספר שנים עורך דין בשם קובי בניון. בניון בין השאר נצפם במשחק קלפים עם עיני. בתקופת כהונתו של עיני קיבל בניון 3 חוזים מההסתדרות. דום גם הכניסה את בניון לתיק משפטי ראשון בעמל. בסך הכל קיבל בניון מהרשת בתקופת כהונתה של דום כ-33,000 שקלים, אבל הרוב המכריע, 26,000 שקלים, הועברו אליו, וממנו, לפי החשבונית הזאת שנשלחה אלינו מבניון עצמו, הלכו בכלל לחברת חקירות. בניון לא הסכים לומר עבור מה נזכר משרד החקירות על ידי עמל. אבל עם כל הכבוד לדום, הסיפור הוא עיני. מה שקרה וקורה בעמל ממחיש את מה שנראה כמו ערבוב שעיני עושה בין הנהגת ההסתדרות לחייו האישיים. ערבוב לכאורה שבא לידי ביטוי גם בנושאים שפורסמו בעבר והתחדדו לאחרונה. ההסתדרות למשל קנתה את הבית הזה בצפון תל אביב ועיני מתגורר בו. ההסתדרות גם משלמת את החשבונות. ההמצלה הייתה שעיני גר בבאר שבע וזה יותר זול מחדר במלון בתל אביב שההסתדרות תזכור עבורו בימים בהם הוא עובד עד מאוחר. לפני כשנתיים עיני התגרש ועזב את הבית בבאר שבע. הסידור הנדל"ני לא השתנה. עופר עיני גר פה בקומה, אמרו לי בקומה. שם. איפה שמה? אחרי המעלה. בינתיים עיני גם קנה דירה ברמת השרון שנמצאת בבנייה. כן, עד כאן חלקו הראשון של התחקיר על הנעשה בהסתדרות בהנהגת עופר עיני וברשת החינוך מיסודה, עמל, המנוהלת על ידי בת זוגו. כשנחזור נשאל איפה המדינה בכל הסיפור הזה וגם. אחיו של עיני מכהן בשכר כמזכיר עשייה. זה מצדיק משרדי, אתה יודע, יש לנו פה אח שלי 50 מטר.